מה העניינים? איזה כיף. אז לפני כמה ימים הלכנו בסופר, ופתאום נתקלתי בדבר הזה. והיה לי מין בום פלשבק כזה, פתאום נזכרתי בבית סבתי, באמת. כולם נזכרים, גם אני נזכרתי בבית סבי והיו לי דמעות בעיניים. לגמרי, לסבתא שלי היו כאלה בבית תמיד, פתאום נזכרתי ממש במגירה, ששם אבל לא רק כאלה, היו גם כאלה. נכון, והיו גם כאלה. והיו גם כאלה. ואמרנו לעצמנו, מה קורה פה? ואז מה קרה בעצם? מה הסתבר? במילים אחרות, גילינו שיאלית יצאה במהדורה נוסטלגית, שכל הסוכריות שאנחנו גדלנו עליהן. אז החלטנו שלרגל המאורע החגיגי, אנחנו נטעם את כל הסוכריות, ונראה אם הן עומדות במבחן הזמן, והאם יש להן את אותו הטעם מפעם. בוא נפתח אחת לך, ואחת לי. טוב, אין ספק שזה... רק הריח. דווקא הריח לא עשה לי, כאילו, זה לא עשתה הסוכריות הכי אהובה עליי, זה גם אחת הסוכריות שכילדה נחנקתי מהן. אני נורא אהבתי אותן. לא, הן קיימון. יפ, יפ, יפ. וכאילו מישהו נכנס שם על הארכיון, מצא את המתכון המקורי. וואו. היי סבתא. איזה קטע זה. טוב, תעצור. וואו. מה? זיכרונות מבית סבא? טוקי. טוב, קרין חוותה משבר קטן בעקבות סוכריות הדבש. נוסטלגי לפרצוף חבל הזמן. זה מדהים כמה שזיכרונות קשורים לאוכל ולריח. זה ישר מחזיר אותך למקום. וגם, פתאום נזכרתי שהאמצע של הסוכריה הזאת הוא נוזלי, ואתם מגיעים לאיזושהי נקודה והסוכריה מפסיקה להיות סוכריה והופכת להיות מין ג'לי טעים כזה בטעם ממש. תראה, מי הצטרפה אלינו? שהוא שבא להצטרף אלינו? ואם הסוכריה הראשונה גרמה לי לבכות, אני עדיין בוכה כשאנחנו מצלמים. אני חושבת שאם ננסה את הגומי יין, שהיה אגב אחת הסוכריות הפחות אהובות עליי, כן, גם אני. זה ישבור לי לגמרי את הבכי, למקום אחר. זה יזכיר לך למה לא אהבת אותם כנראה. כן, אולי אני אבכה מרוב שזה מגיל. סתם, לא, זה לא היה כזה מגיל. זה לא היה מגיל, לא היה מגיל. אז סוכריות גומי מסוכרות בטעם פירות. ואם מילים גם שלא מבקיר, לא מזדהה, תקראו להורים שלכם שיבואו לראות את העד. לגמרי, ההורים שלכם יתחילו גם לבכות. בואו ננסה... אני לקחתי לימון. אני היה לי זיכרון שהירוק היה אסנו עליי, אז לקחתי ורוד. לא יודע מה זה. בתחתות. זה אותו טעם כמו פעם. אותו טעם כמו פעם, אבל... משום מה זה לא כזה... אני זוכר שהסוכריות האלה הכעיסו אותי בתור ילד. למה? אם לא היה כתוב... אני זוכר תמיד, אם הייתי מקבל אותם במשלוח מנות, הייתי כועס. כן, כי הם כאילו היו הסוכריות הפושטיות של פעם. הפושטיות. אלה והסוכריות עם הליקר בפנים. אני חושב שזה לא רע, זה נחמד מאוד דווקא. כן. הלבן, לא נחמד. התרקחנו. הלבן טעים, זה אננס. כן, נכון. אתה חייב לטעום. כן, הלבן טעים. נכון? הלבן מאוד טעים. נחמד מאוד. חבל שאתם יכולים לראות פה את שושה וכמה שהיא יושבת בינינו ומחכה לזה. אוקיי. ואני אומר את הסוכריות מהן אתה נשאיר לסוף. אוקיי, אז אנחנו נלך לג'לית שהיה בעצם הסוכריות הכי פופולריות. זה לפני ימי הג'לי בלי. אני חושבת שהג'לית זה בעצם הג'לי בלי הישראלי. כן, זה ניסיון לעשות ג'לי בלי ישראלי. כן. שכמו תמיד זה מחוספס יותר. זה כמו שהאבשים... היה ניסיון להיות M&M's, אבל M&M's הם מרקים ונעימים, ועדשים הם קשים וזה. אגב, עובדה מעניינת לכל מי שמתעניין באיפה מייצרים והכל, אז אני שמה לב שכל סוכריה מיוצרת ממפעל אחר. הם כולם בארץ? הם כולם עבור שטראוס, לא. סוכריות דבש למשל מיוצרות בפולין. וואלה. הסוכריות גומי בסדרות, כל הכבוד. והסוכריות ג'לי, אני רואה שהן מיוצרות במעלה אדומים. מישור אדומים. זה מיוצר על ידי מישקו, רחוב סטרביסקיה בפולין. אז זו אותה חברה, מישקו. כן, מעניין. אוקיי, אז ג'לית. אני תמיד אהבתי את ה... גם בתור ילדה בכלל, אני לא... זהו, שאני אהבתי... באמת?
את השחורים. השחור זה קולה, והוא הכי נדיר. כן, נכון, נכון. יש כאילו אחד או שניים בסקית. נכון. לא, אבל בלי קשר, חוץ מקולה, תמיד אהבתי את הצהוב ואת הכתום. זה היו הצבעים הכי אהובים לי, כי לימון בתפוזים. כן. אז אני אתחיל עם הלימון. אני אחפש לי ישר שחור אחד. אוי, נפל. רגע. מה זה? אני חושב שמצאתי בתחתית השקית. אופ, אופ. זה חום בכלל. טוב. דבר אחד טעים, אבל היתרון של ג'לית, כשהם היו אילו קטנים, היה שלא היו נדבקות בכלל לשיניים. וזה נדבק בטירוף. לא, זה לא טוב. לא, לא. זה לא ג'לית. זה לא השחזור. זה לא השחזור הנכון. לא, החוץ קשה פה, והבפנים רך ונדבק בשיניים. והקולה זה לא אותו טעמתי של קולה. אני יכולה לראות. לא. אני חייב להגיד שבזמן ששני האחרים היו בדיוק הטעם הילדות. וואי, אתה הכל הטעים. כן, כל הטעים. ממש שקראתי איפשהו, אחרי שקנינו את זה, אז נכנסתי וראיתי שאנשים כותבים על ג'לית, וכתבו שזה באמת מאוד מוכזבים, כי זה לא הטעם של פעם. זה לא זה. לא. לא. הם גם הרבה יותר, אני לא יודע מה המילה של זה בעברית. אבל התפוז זה מה שהחליק. הג'לית היה שקוף, אם את זוכרת. ואלה אי אפשר לראות דרכם. כן, אבל התפוז תפוז. כן, בואו ניקח גם תפוז אחד. למרות שהוא נדבק, זה הטעם של פעם. זה מישמיש. זה לגמרי טעם ילדות. אני מאוד מוחזב מהג'לית הזה. גם אני. הג'לית לא מקבל פה ציון עובר. לעומת זאת שני אחרים כן, ועכשיו? זה ממש נדבק בשיניים. כן. אז בואו נקנח עם סוכרות מנטה, שזה בעצם הסוכרות הכי פחות מעניינות באופן כללי, קצת כמו בסוכרות נגד שיעול. כן, זה היית מקבל בסוף ארוחה במסעדת מי ומי כזה, אחרי שאכלת את הבווריה. היית מקבל עם החשבון 4 סוכריות מנטה כאלה. החיים היו לא טובים בשנות ה-80, חבר'ה. יש מסעדות שעדיין מחלקות את זה. מסעדות יונסים וכל מיני כאלה. אני לגמרי ממליץ לכם לקרוא להורים שלכם לראות את הפרק הזה. כן. טעם של סוף ארוחה. זה הטעם של פעם. כן. אבא בדיוק משלם את החשבון. מביאים בקלאות. אני ואח שלי רבים. מביאים בקלאות, קלאות, קפה, קפה שחור. וכן, ואני מחסל את בווריה. את הבווריה של מי שלא אכל. בווריה פרווה כזאת. כן, כן, בווריה פרווה. מה זה הבווריה הזה? עם קרם שוקולד למעלה והאגוזים. זה כמו פלן, פלן... קרם בווריה, מה אתה רוצה? בווריה, נראה שבווריה אוכלים את הדבר הזה. יש בבווריה משהו טוב יותר אפילו. כן, שם זה בטח לא קשר. זה בדרך כלל במסעדה שיש מסביב מלא תמונות של בעל המסעדה עם כל האנשים הכי מפורסמים בעולם. או חיים משה. חיים משה. איתן מסורי. איתן מסורי. נפלנו בכלל, אנחנו עכשיו ראיתי. מי עוד תמיד היה שם הבא? זה, איך קוראים לו? דור גוק. לא, איך קוראים לו? נו, הקטן. ג'קי מקייטן. לא, שחקן. דובי גל. נניח גם דובי גל. יגאל עדיקה. מה, נמוכים? זה מהפרסומת של פירות יבשים. גבי אמרני. גבי אמרני, חיפשנו את זה. היינו חייבים לחפש. הוא היה בכל התמונות, תמיד. היית אומר זה שנתקע איתי בטיסה בדרך מניו יורק לישראל. ברור, כי ידעתי שהוא נתקע איתך בטיסה בדרך מניו יורק לישראל. את ישבת ליד גבי אמרני? טוב. לא, אני נתקעתי בבזה תעופה עם גבי אמרני. ולשתינו לא הגיעה המזוודה. זה היה סיפור מאוד טרגי. טוב, איך את מסכמת את החוויה פלוס משבר שהיה לך? אני חושבת שהחוויה היא סך הכל חיובית, כי עובדה שהטעם גרם לי לבכות. כן. ולא כי הוא היה מגעיל. לא, לא, כי זה באמת מביא לך, באמת, רק מלראות את העטיפה הזאת, זה עשה לי פתאום וואו כזה. אוקיי, אז זה מצוין, והמנטה בדיוק, וה... אז כן, זה... אם אתם רוצים לטעום ולנסות איך היו הממתקים של ה-80s, לא רואים. אתם מזמנים לנסות, תגידו לנו מה אתם חושבים, ואם יש איזה ממתק שאתם מתגעגעים אליו. כן.
כן. אנחנו נשמח לשמוע בתגובה על הסרטון למטה, לאיזה ממתק אתם מתגעגעים ומה הייתם רוצים לאכול, אם הייתה לכם בידי זנות כרגע. נכון, איזה ממתק מהעבר הייתם רוצים להחזיר? וזהו. אני בעד חטיף העולם הערב. וואו, את רצית לי שיקולדה גם. נכון. נכון. טוב, אז מקווים שנהניתם. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, וכמובן לשתף את הסרטון, ולעשות לנו סאב אם לא עשיתם, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. ביי ביי.